הילד הזה לא מסוגל לדבר מול אנשים אחרים. תגיד בקול רם, אני חזק! הביישנות משתקת אותו. כל שבוע ביקשתי ממנו לדבר מול הקבוצה. תגיד בקול חזק, אני מסוגל! אני מאמין בעצמי. אני חזק. 3, 4, תגיד. 3, 4 אני חבר. בחרתי להאמין בעתיד שלו, שיוכל להשתמש בקולו, ואז משהו השתנה. בוא נגיד ביחד, תנשום עמוק. אני חבר, ניסיון יפה, תנו לו כפיים! הרגשתי שהוא גילה את האומץ שחוו בתוכו. הוא התחיל לצבור ביטחון, ועבר מדממה ללחישה. אני מאמין בעצמי. וכשמישהו מאמין בך כל כך, אתה לומד להאמין בעצמך גם. סיבוב ממש מהר, אתה רוצה? אני אתן לך אותו, כשתגיד לכולם, אני מאמין בעצמי. וכך בפעם הראשונה הוא התגבר על החרדה. אני מאמין. לפני שאתם הולכים, אני צריך את העזרה שלכם. אני אנסה למלא את הקורס שלי. וההורים ואנשי מקצוע, וחבר'ה צעירים שרוצים ללמוד איך להעצים ילדים, כדי שנעשה שינוי בישראל. אז שתפו את זה לכל מי שזה רלוונטי לו, וכל הפרטים בתיאור.